עצוב מה שקרה לפני זה. אלי פאט מת. זאת אומרת, אנחנו שמענו אני חושב 160 עדים. משפחות. כל הילדים שנעלמו למשפחות האלה, נעלמו בערך כולם עד סוף 51. אבל אתה אומר, אחרי 51 לא שמענו יותר. ואז זה סיפק אותך, אתה לא צריך לחקור מה שהיה קודם וכל הסיפורים האלה. אני ב-51 כבר לא עסקתי ביהודי תימן ועברתי לתפקידים אחרים. כל מה שמופיע יותר מאוחר, התערבות שלי בעניין השארית וכו', עשיתי את זה כבר לא כאישה אגב, אלא היו פניות, היו התעניינות, ואז המשיכו במידה שהגיעו אליי, כתבתי. בכל אופן, לאורך כל השנים האלה, איש לא פנה אליי וסיפר לי על העלמות ילד. זה נכון להגיד שאף אגף או מדור או איך שאתה רוצה לקרוא לזה, כן. במחלקת הקליטה של הסוכנות שאתה היית שייך לה, לא הרגיש את עצמו אחראי, אחריות מלאה, ליהודי תימן. כל אחד הרגיש את עצמו אחראי רק לקטע שלו. האם נכון, אני רוצה לשאול, האם נכון שכאשר דאגו לשיכונם של העולים מחוץ למחנות, ועשו דברים שונים, והם דברים ברוכים, סידרו את חלק גדול מהעולים, אבל נניח שהיה נשאר הייתה נשאר גוף של עולים שלא דואגים לו, לא עושים שום דבר, הם נמקים במחנות, יוצאים לעבוד. אני זוכר עוד שעבדו ביערות לחפור גומות ולנטוע עצים, אבל הם באו מהמעברות, וזה היה כבר אחרי 51. אז האנשים האלה לא היה להם אל מי לפנות, כי לא היה מישהו אחראי על הדבר הזה. סידורם בשיכונים וכו', חיפוש עבודה, לא היה. אני כבר לא מדבר על האחריות שלך, כי אתה אומר ב-51 כבר עזבת. אבל חלקים אחרים של האגף. יש פה שתי שתובות. לגבי החלק הראשון, האגפים כולם, כל אחד היה לו תפקיד מוגדר והוא עסק בתפקיד הזה. אם אנחנו מדברים שם על תפקיד אולפנים, זה היה שטח שהוא עסק בו. אם מדברים על דיור, זה דיור. אם אנחנו מדברים על אגף סוציאלי, וכן כל האגפים שמופיעים שם, ויש שם הרבה אגפים, אם זה טיפול בנוער וכו' וכו'. התימנים לא בדיוק התאימו לכל האגפים האלה, הם לא הלכו לא לאולפנים, לא לעליית הנוער וכו' וכו'. מה שנוגע למקומות הקליטה, כלומר הם יצאו לשטח כאשר היו בעלים. אם אנחנו מדברים לדוגמה על כפרי עבודה, תנועת המושבים מזה והפועל המזרחי מזה, הם היו למעשה הבעלים כאשר יש שם מדריכים שלהם. אגב, בעניין הזה הם קיבלו לירה ו-40, אשכול המנוח בנה את הסידור של התימנים והסידור בכלל על יציאה למין כפרי עבודה שבתיאוריה הם אמורים להפך להתיישבות מלאה. ומי שקרא פה את ההתכתבות ביני ובין אשכול ואת המכתב שאני כתבתי לגיורא יוזפטל עוד בשנת 50, שאני מתריע על העובדה הזאת, כן, שאת התימנים... סליחה, אני לא דיברתי על דברים ספציפיים, אני רציתי לתת דוגמה. עובדים כללי, כל אחד עסק במה שמוגדר לו. היה מישהו שהרגיש את עצמו אחראי עבור התימנים. מה זה אחראי? למה שקורה שם. מגיד מאשר לאחרים, נגיד, אני אקח בתור דוגמה, אבל אני לא רוצה שתענה לי שהם לא היו זקוקים לזה, אבל לכולם היו אולפנים, רק לתימנים לא. מדוע? הם היו
הם ידעו עברית. עם משכל... הם ידעו עברית. מבחינתם של המטפלים, התימנים ידעו עברית, ואין צורך בשבילם לאולפנים. אז אני לא מבין למה היה צריך, אתם הייתם צריכים לשלוח בחורות מתורגמניות כדי לעזור להם בכל מקום שהם נמצאים. למה היינו צריכים לשלוח? הם ידעו עברית. בסדר, יש פה שאלה. א', לגבי נשים, אנשים לא דיברו עברית. אז היו צריכים המתרגמות. ב', העברית של התימנים, אם אני הייתי מדבר איתך עכשיו, עברית של התימנים, יכול להיות שלא היית מבין אותי. כן? אז הם היו צריכים קצת להסתגל לעברית המדוברת בארץ. בכל אופן, עובדה היא שלגבי תימנים, אגב, האולפנים, הם היו מיועדים יותר לאקדמיים ובעלי מקצועות חופשיים, ולכן היה גם אגף מיוחד לאקדמיים, כמו שהיה מדור לעסקנים ואסירי ציון. והתברר שבין תימנים אין עסקנים ואין אסירי ציון, פרט למקרה אחד שהבעל נהרג בתימן, אסרו אותו והרגו אותו מפני שהוא הבריח יתומים. כן? לא היו אחרים. אז הייתה עסקנית אחת והיא מפורסמת, היא מופיעה בספר, ועוד אחד, שניים. טוב, אנחנו נמשיך מחר בשעה 9:00.